מה אמרת מיכה? מה זה? כי לא צילמתי. בית הקשתות? חבר'ה, בית הקשתות. ווואדי ג'וז. ווואדי ג'וז? בקיצור, לא צילמתי, לא יודע, לחצתי וזה לא צילם איזשהו קטע של כביש. אז הנה, הגענו לפה, שתינו קפה, ממשיכים, יש פה ילדים. ממשיכים הלאה. סגור, סגור. הקושי לקפה ב... זה של התיק, לא לזרוק זבל, חבר'ה. אה, כפרה? אה, תביא, כן. דקה. זה 50%, בסדר. בסדר, מקסימום אחת... מתחבר את זה, אני לא יודע איך מתחבר. לא, זה מתחבר לבד. מתן לסוללות, לטלפונים, למצלמה, לכל גם חשוב. שיהיה מצלמה פוסן יאללה מיכה מיכה היום לקח אותנו ללטרון טוב, סגרתי וואלה, דווקא עכשיו הוא יצא במבצע במקום 32-26. וואלה, כן. זה ממש... מעל 100 קילומטר טווח נסיעה. איך אתה באווירות, הוא נהיה קצת נמוך, לא... לא, זה עכשיו אני נמחתי אותו, כי עיקרון הוא גבוה, זה אני החלפתי בולמים אתמול, כן. כן, בטוח שהוא עושה חיות, אבל... מה זה שריפה?
איזה יופי, אה? וואלה, נסעתי איזה רבע שעה 20 דקות דווקא מעניינות של בוץ ושלוליות ולא צילמתי, לא יודע, לחצתי והמצלמה לא צילמה. היה בכלל אלפות איזה בסה ודווקא עברתי שם, מה זה שלולית? תראו את מיכה, אופה, אופה, זה זה שלא אוהב את הבוץ. סגור בשבת, מה זה? פארק יצחק רבין. סרגי, סרגי מתקשר, אולי החליט לבוא גם לטיולים סוף סוף אחרי איזה 8 חודש של הפסקה, אני לא יודע. תראה איזה גבעה. אנחנו צריכים להגיע לשם. עושה את זה מסוכן, לאללה. אבל לא ראיתי שם את זה.
ראיתם מה היה? מיכה, 4x4, מיכה. לא, אנחנו... תן בעדינות בגז, מיכה. דקה, תן בגז, תן. זהו, זהו. מיכה, לא מלוכלך, אחי, פה? מי אמר אני ולא קיבל בגלל שנמח כזה הוא מקבל מכות תראה איזה מה